הפעילה הפמיניסטית אור מרוני כהן עלתה על נקודה מעניינת. אם המדינה החליטה להקים בתי דין מקצועיים לתעבורה, למשפחה, לעבודה, לכלכלה ועוד, מדוע שלא תקים גם בית דין לעבירות מין? הרי מדובר בעבירה שכמעט כל אישה שלישית נחשפת אליה. בכנסת יש מי שמקדם את הרעיון. שלום חברת הכנסת מרב מיכאלי. יושבת ראש סיעת המחנה הציוני שמקדמת את היוזמה. ושלום לשופט בדימוס שלי טימן. שלום. על פניו, אני פשוט חיכיתי לרעיון המדהים הזה שיגיע כבר. וזה היה די ברור ודי צפוי אחרי שהבינו שנשים נפגעות תקיפה מינית צריכות גם אשפוז פסיכיאטרי נפרד, ואכן הוקמו בשנים האחרונות כמה מקומות האלה. אך טבעי שעכשיו גם יוקמו בתי דין לנפגעי ונפגעות עבירת מין. אז קודם כל צריך להגיד, הצעת החוק הזאת של חברת הכנסת מיכל רוזין ושלי, שאנחנו מקדמות אותה ביחד, עוד מהכנסת הקודמת כבר הגשנו אותה. ממש תנו איך שהגענו לכנסת, זה אחד הדברים הראשונים שהנחנו, כי מהשנים שעבדנו במקביל במרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, הבנו שזה אחד הדברים שנדרשים. ואגב, למרות שמרטימן כרגע יסביר למה לא צריך את זה, יש כמה שופטות ושופטים שמאוד מאמינים בזה ועוזרים לנו לדחוף את הדבר. למה זה צריך? תחום ידע. שאלו אותך, למה צריך? כי עברנו הרבה מאוד שנים מהימים שאונס היה נחשב כמו תקיפה, כמו שוד בבית. שאת צריכה להביא רק ראיות של היה או לא היה, יש או אין זרע, מאז שיש בכלל DNA, אז... אבל אנחנו מבינות ומבינים שני דברים שונים. אחד, זה לא מה שפעם קראו אונס. זה לא פשע של גבר נגד גבר אחר, ועכשיו אנחנו צריכות להוכיח אם האישה רצתה, הסכימה או לא הסכימה. כן. אלא זאת מערכת של יחסי אנוש, שמאפשרת ניצול לרעה של כוח באמצעות מין, או ניצול כוח בשביל להשיג מין, או השגת כוח באמצעות מין, לא חשוב. כך או כך, זה מאוד מורכב. זה מאוד מורכב גם בדינמיקה של הפגיעה המינית עצמה, ובטח ובטח מה שקורה אחר כך. ומה שגם הוביל אליה, גם מה שהוביל אל הפגיעה המינית. חד משמעית. ולכן צריך לדעת איך לחקור את זה, ואיך לטבוע בעניין הזה, וגם איך לשבת בדין. אז בעצם את אומרת, מרב, יושב פה אדם שהיה שופט, ואיך... מוערך, והוא התעסק הרבה בדברים האלה. והוא התגלגלו לפתחו כל מיני סוגי עבירות, גם עבירות מין וגם עבירות אחרות. ושלי, אתה לחלוטין חושב שאפשר להמשיך בפורמט הקיים, שבו שופט הוא טוב לכל העבירה. לא, זה לא אמרתי ששופט הוא טוב לכל העבירה, לא. מה כן? יש שופטים טובים ויש שופטים שאינם טובים. אוקיי, בוא נדבר על הטובים רגע. הטובים יכולים לעסוק בסימן... היי, לפרק קיות של חוק העונשין, בדיוק כפי שעוסקים בסימנים אחרים ובפשעים אחרים. אנחנו ישבנו בעבירות מין בהרכבים, והתוצאות תמיד היו תלויות בהרכב וכמובן בראיות. אני חושב ששדולות הנשים, ואני אינני מתחנף, שדולות הנשים הצליחו לעשות מהפכה בתחום עבירות המין, אף שדולה אחרת, בעניין ילדים, בעניין סמים, בכל דבר בעניין, לא הצליחו לעשות גם שינויים בחוק, גם שינויים בחוק, מאוד דרמטיים, okay. באמת אין צורך, או אין צורך בכוח וכולי וכולי וכולי, וגם חוק למניעת הטרדה מינית, שאין בו הרבה שימוש, אוקיי. אבל הוא... אבל עדיין, אז אתה אומר שלנוכח כל ההישגים האלה, אין צורך בבית משפט מיוחד לעברייני מין. לא, אני גם אומר, קודם כל אני אומר שאין צורך. בלבד שיהיו שופטים טובים בכל המקרים. בתי המשפט הנפרדים, הם אינם מורמים מעל. בית המשפט הכלכלי הוא לא כלכלי. כן, מרב, מה באמת הציון שאת מעמידה מול העניין הזה של אולי עכשיו להתחיל לסווג שופטים לפי... לא. להפך, אני רוצה ששופטות ושופטים, כמו שיש שופטים שהם מתמחים בדברים מסוימים, ולכן הם יושבים בראש, את יודעת, הרכבים מסוימים, הם דנים בנושאים מסוימים. אותו דבר, אני רוצה, אגב, כמו שאמרתי, לא רק שופטות ושופטים, גם פרקליטות ופרקליטים וגם שוטרות ושוטרים. שהתמחו, זה תחום ידע שהיא תודה לקרדיט על השדולות, אבל זה המאבק הפמיניסטי. זה 300 לפחות, שנה של מאבק פמיניסטי שהביא ומביא לתוצאות האלה. ובעיקר לתובנות של המשמעות של, כמו שאמרתי, מה זה בעצם אונס, מה זאת בעצם פגיעה מינית. לא רק זה, שלי, אני זוכרת את אותו שופט שביקש מננסת לתאר את האונס שעבר עליה. לא, ממש בקצרה. לא, רק לומר כך. אחת התוצאות של המהפכה שעשו שדולות הנשים, שכל שופט או איש משטרה
שחוטא במשהו, חשוד במשהו שנוגע במין, פושט את מדיו. כך היה עם יצחק כהן, כך היה עם שופט שהתבטא באות השביעית של, כן. של האלף בית וכו' וכו'. אני חושב שזה הישג גדול מבחינתם. אבל צריך עכשיו להמשיך אותו. אני רק לתת דבר אחד. אנחנו חייבים לסיים. ללכת לראות את, ההצעה, את ההצגה תדגימי. אוקיי. ומביאה את הסיפור של אותו שופט שאמר תדגימי, ואז תביני למה צריך בתי משפט. תודה רבה חברים, הפסקה קצרה מיד לשוב. באחד משמעית.